שלום, היום אנחנו ביום ההילולה של הרב קוק, ג' אלול, ואומרים עליו שהוא היה ענק. במה מתבטא ענק? בעובדה שיש לו יכולת לראות מוחין דגדלות, מרחב גדול. ובאמת, הראייה שלו הייתה מאוד גדולה, ממש מבחינת חכם עדיף מנביא. הוא חי לפני כ-100 שנה והוא תיאר את האירועים כמו שמתרחשים היום, ממש בצורה מדויקת. אבל לא רק לראות למרחוק הייתה לו את האפשרות, אולי בגלל היכולת שלו לראות זרמים תת-קרקעיים בנפש של העם, של כל אחד ואחד, הייתה לו את היכולת לראות גם את העתיד, כי הוא קרא אנשים מבפנים כשהוא ראה את הציונות החילונית. הוא הבין שהכוח של אברהם הבין הוא פועל בתוכם, למרות שהם לא היו מודעים אליו, אבל הוא הבין מה הכוח שמניע אותם. ולכן היה לו מצד אחד אהבה גדולה לצד הפנימי שלהם, שזה מה שהניע אותם לעלות לארץ, להילחם למען עם ישראל, להגן על האחים שלהם. מצד שני, תקיפות גדולה מול החיצוניות שהייתה מושפעת מתרבות הגויים. זה משהו עוצמתי. הייתה בו גם את היכולת להכיל את פרטי ההלכה. יש לו תשובות הלכתיות מאוד עמוקות, כמו גדולי הפוסקים. יורד לפרטי הפרטים של כל דקויות ההלכה. ומצד שני, הייתה לו את האפשרות להיות נטוע בעולם הפנימיות, הסוד, תורת הארי, כמו שבכל הספרים הרוחניים שלו. היכולת להיות מכיל שני צדדים, גם את הצד הרוחני העליון וגם את פרטי ההלכה, ביחד, לפעמים בתוך ספר אחד, בשבת הארץ רואים את זה בתוך ספר אחד, את שני הכישרונות האלה. זה דבר מאוד מאוד משמעותי, ובזה נמדד אדם ענק. זכינו להיות בדור שחי בו אדם כזה ענק, ויהי רצון שזכותו תגן עלינו ועליכם, אמן.